להפוך אותך מחר. והטבעים שלנו בדיוק, שזה... דודו! אלף פקוק! תפתח לו, סוני. אלף פקוק! אתה לבד, נו, לודניק. לא, אל תכניס אותנו פה, דוד, לא חלטה. מבולה. לא, אבל לא רדפתי אחרה, אמרתי לה בואי לאימא, כי עזרת הידיים, זה חשפה. והוא נפל, קופץ מהספה למיטה, מהספה למיטה נפל בדיוק. הקצה של הספה נפל כאן. אוי, אוי. וציון מסכן עייף, יושן, אמרתי לו מהר. אדם כמו מים, יוזרת. בטח, בראש, זה משהו. בא, עשה לפרפרים. הוא חודש. כן, הוא עשה לו ישר. פרפרים. מה ציון הזה, ציון הזה? ציון הבן שלי, כן. אז אתה לא יודע. זה כשהיה פנצ'ה. מה ציון? אתה תלך. לא, הוא לא מתעלף. לא, הוא לא מתעלף. הבן אורן, הבן האמצעי שלי, היה בתשעה חודשים. עשה קפיצת ראש מהמיטה. ככה, המיטה פה. עשה קפיצת ראש למטה. עכשיו לא הבנתי למי לטפל. גם צריך לפרים דוד וזה מעולם ברצפה. כזה, פתוח. זה נפל על השיש. אז כל זה נהיה לו כחון. רצנו איתו שנינו ישר למגן דוד. עשו לו ישר פרפר. רוצה להיות הדביקו לו ונגמר סיפור. לא התרגשו. אבל תשמעי, תינוק בן תשעה חודשים. אתה זוכר? זה קפיצת ראש. ואת עומדת, את לא מספיקה לקפוץ, מה קופץ? משהו. וזאת מיוחדת זאת. כן. מזאת שתהיה פריגיה. אביה, תסתכלי לפחות לוידאו, שיהיה לך תיעוד למכה. כן, כן. היא נתבע את יורינה. בוא לכאן! בוא לכאן! מהר אבל! הוא מהאוטו, חושב שצורת לו מסכן. מהר בואי נעלה. את זה חוסר. זאת, זה אני עושה קילו קמח. דוד. אני עושה כפול, 3 קילו. יאללה חבר'ה, אני אתכם להתראות. לא, לא. מה שלכם, זה בסדר, רק קצת, אני אביא לכם את כל המשפחה. לא, הוא צריך להיות קצת עם עמוס. איך? עמוס, אם לא נמצאים. קצת עם עמוס, להיות איתו, ואחר תחול לך לבית כנסת הילדים שם, נשארו לבד. צומי, מה זה צומי? את מכירה את הצומי? מכירה, יש לי אבא שלו כאן. הוא לא נעזב, אני מצטט עליו. בורח. אני כבר נמאס לי, 24 שעות בבית. אני יוצאת, איפה את הולכת? איפה קלטת? הבנת? למה קולת? לסידורים. מס הכנסה אני, קופת חולים, ביטוח לאומי, אוכל. צריכים מהמכולת. תרופה, אני צריכה לשבום. אם מישהו הולך, תכף הוא עוזר. כן, כן, אני אשכח. יאללה, להתראות. להתראות בואי הבית. כן, אוכל, לא אוכל, כן אוכל, לא אוכל. אני לא נכנסת בזה, אני, יש לי את ההורים שלי, עם החבילה שלי, כל אחד עם החבילה שלי. בדיוק ככה. אז עכשיו... בסדר. אז עכשיו ציון, את יודעת, הוא צריך להיות... שמעת, אני עושה 3 ביצים. כן, רגע, קילו קמח, 3 ביצים. כן. דוד! 1.5 שמן. 1.5 כוסות שמן. שמן. כוס מים או מיץ, תפוזים. מה יותר טוב? מיץ תפוזים יותר טוב. הבנתי. אוקיי. ישנה מאפייה, 1 וניל. הבנתי. מה את רוצה לעשות? סום סום? מה את רוצה לעשות? קוקוס? את מערבבת בתוך הבצק? לא, אני לא מערבבת, אני רוצה תחת. אבל יש פה גם זהר, נכון? כן. טיפה שלא יהיה לך ריח של הביצים. אני מנפת את הקמח, ומערבבת. יצא לי קילו, קילו ומאה גרם. לא. אז יש לך את מכניסה את זה למכונה, מוציאה, מוציאה את הבעון. קפלת ישר ושמה במגש. פעם אחרת אל תעלי, נכון? מזל שלא על העין. ממש מזל. מה שאתה? כמו אצלך, באמת. כמו אצלנו, זה אותה משפחה. פועליה כמה ילדה רעה. שתי קפה. אני לא שותה קפה בכלל. אה, כן? אז תשתי מיץ. לא, אבל זה, מה שיש קפאין, אני אעשה. אה, כן? לא, שום דבר. אחת עושה קו. תביא לה אם יש תפוזים או משהו. לא, לא, שום דבר. יש הכל, תגידי מה. לא, לא, באמת לא. אני לא שותה לא מתוק, ולא, אני מכה. למה? לא, אני מאוד שומרת. לא, אני לא שומרת, סבבה. על מה את שומרת? על הגוף שלך? למה? יש לי משפחה כזאת... ככה, אם לא שומרים, ישר נהיים ככה. כן. לחץ דם, וגדל לב וזה. צודק.
המשפחה שלי עם הכולם, לחזם ולב. מה זה אופניים שלך? למה? איפה שמה? אני רציתי להעלות אותם, להביא אותם, לפה לא הצלחתי. איפה לפה? איפה הם? תראה מה קרה להביא, אתה רואה? איפה דודו? באמצע הכביש? באמצע הכביש או במדרכה? לא, במדרכה. מביל וכאן פרסק, קצת קורקוב, קצת מלח, לפי הטעם, ותני לו להתבשל קצת, אחר כך תעשי אותו כמו מרק, כמו שצלס מקרונים, הבנת? שימי כוס וחצי, למשל הריסה, תנקה אותה ותחצי אותה, הבנת? שמה בשר אדום, או גרונות הודו, או משהו טעים ככה. כן, בשר טוב. כן. אפשר תפוח אדמה בביצים. אני עושה בביצים, תפוח אדמה, כן. שלמה, תפוח אדמה קטנים, שלמים כאלה. אל תערבי לי הרבה, בכפית. אל תערבי לי הרבה. תנו לי על אש קטנה. תיזהרי לקבל מכה, בואי לפה. לפלטה. אוקיי. וזהו. אוקיי. זה קל מאוד. אבל צריך הרבה מים, נכון? לא עושים את החיטה... כל פעם, סיר, סיר מלא מים, לא מלא עד הסוף, וכוס אריסה. כוס וחצי. אבל הרבה זמן, שעתיים לפחות. לא, תתבשל, אחר כך תשימו אותה לפלטה. כן, לא, אבל על הפלטה. אבל אם עוד שתתה ככה, בואי. שבוע, התחלה בוקר, שמונה נגיד, לא, הרבה שעות. לא, לא, לא. למה? על אש נמוכה, זה עושה כמו בשבת. לא, לא. אני מבשלת את השעה. עד אור הבוקר, שעתרים בארבע שעות. מה זה באמצע שבוע? אה, מהבוקר עד הלילה. זה מה שבוע עד הלילה, משמונה עד 12, ככה על אשת. ככה, על אשת. פחות אפילו עד אחד באמצע שבוע, אבל אתם ממות. כן. אבל בדרך כלל בשבת אוכלים אותה. בדרך כלל תקווה... אני עושה גם בחור ואני עושה גם ביום רגיל. כן. כן, לפעמים שמים. איך את עושה מסיר? מסיר, את לוקחת גזר. וכרובית, הפרח הלבן, תנקי אותו טוב. כן. וגזר, וגמבה, ופלפל חריף, אם את רוצה. זאת אומרת, אתם אוכלים פלפל חריף. כן. חצי אותו קודם, אחר כך תעשי אותם פלחים פלחים, שם אותו בפלפלגית, קצת לימון, קצת מלח, כוס מים בעניין, כוס, כלומר. וחצי שעה, ואוכל את הכל, טרי. זה תכף נהיה? כן, אוכלו בכל. לא, אבל זה כאילו, זה נהיה... כן, כן, חמוץ וטעים, הכל טעים. כמה את שמה, נגיד, כאילו, שזה יצא... כמה לימון? מה זה קצת לימון? אני שמה השתחות גדול, וקצת מלח על השם. לימון, הבנתי, חצי כפית. כמה את עושה כמו גדולה, כן. אבל את עושה קצת, לא את משפחה. לימון גדולה, חצי יתה. כן. טוב, אמרנו הרבה מהחבים, המון. עשינו קוקלה, מחשי, מפרום. תראי איך עשינו הכל בצ'יק צ'אק, את רואה אפילו לא התלכלכת. גל לידיים לא לך, מטבח לא סינר, לא שום דבר. הכל מסודר. לא מים, לא שום דבר. ואנחנו סבאים גם. אה, בטח. בסטיל, גם כן. אה, פשטידה, לא אמרתי לך. אה, נכון. אני עושה פשטידה מיוחד. כן. כן. אני לוקחת 3-4 חתיכות תפוח אדמה, הבנת? חותכת אותן, חתיכות, חתיכות כמו פולי, הבנת? אני לוקחת חזה של עוף, מרתיחה אותו, וחותכת אותו גם, חתיכות, חתיכות, קצת פטרזיליה ושום וכוסברה ומה שאת רוצה, חתיכי, ואפונה וגזר. למה את שמה? זאת רוצה. לא, היא מרוצה, כן. יש אנשים שלא אוכלים אפונה וגזר, לא רוצים בשר, לא רוצים... לא, תגידי, אבל מה אפשר? כאילו, מה... אני עושה הכל. אפונה וגזר? כן. ואני שמה לפי התבנית שאני עושה אותו 15 ביצים. 15? 15 ביצים. כן. 3-4 כפות קמח. או קמח של מצות. זה יחד מגיע לחצי מטר גור. הבנת? יצא לך ככה עובד, ככה הבנתי, ככה. אדום, יפה, יפה, יפה. את חותכת? איך קוראים לזה? פשטידה, אבל פשטידה זה ערבית, לא מודרנית. מודרנית עם הבצק שאת עושה אותו ככה, עם הביצים רק חמר, כמו מרוק. כן. מרוקאים, עושים אותו כמו שעשתה את התפחה.
נורית. כן. זה לא, אני לא אוהבת את זה. אבל על זה משהו לא... קוראים לזה אבא? איך השם שלו? אה, זה מאחוד רגיל. אה, זה מאחוד, זהו, זכרתי משהו. אסתר הייתה, לא הייתה שמה על חזה עוף. שם אותו בתוך התנור, הבנת? כן. הבטטה, אתה פחד אמה? שמן, זהו, שמן לא היה. בתוך המגש. בתוך המגש. שמן במגש. אה, הבנת? כן. אתה פחד אמה לא מבושלת. אל תשים בושים. ככה, קוביות ככה. קוביות. אז זהו, באמת, אסתר, זכרונה לברכה, הייתה מבשלת קודם. לא. ביצים, תפוחי אדמה, חותכת חתיכות. כן. שמה ביצה. כן. ושמה את זה במחבת. נכון. ומכינה את זה במחבת. אה, זה משהו אחר. זה מעג'ה, הליק. זה מעקוד. תפוחי אדמה, מעקודה, במחבת. לא, לא עג'ה. מעקוד. זה מפרום, זה רותח, הבנת? הכל מוכן. זה הרוטף של הקסקסוק. וזה הקוסקוס. הבנת? זה הקוסקוס. עכשיו זה השום בשביל החיימה. ומה עוד? זה התבלינים ואת הכל. זה מחשיב. בואו תראה. רגע, אם אתה תתחיל למלא את הלוטו בזה. כן. לא, אני יודעת. זה המילוי של המחשי עם הבצל, וזה בשר גם כן יתר השבת. רגע, אני אראה לכם דגים שנעשה חריימי. כן? נראה לכם, פילה גם בלוע, עצמות של הלדים, שלא יהיה להם עצמות, וגם זה פילה ודגים. וזה הכל, זה המטבח שלנו הפוך בינתיים. את רואה? אני עושה את הבשר עם המטחנה שלך. זה קנטנית עם בניין בפסח. איזה כיף. כן, ממש ממש. בטח, גם אני חותכת. 2 קילו, 3 קילו, רבע שעה הכל מוכן. עד שאני חותכת את מה שיעקום. באמת, זה כמות, גדולה אני עושה. לא, גם זה תמיד עם הבשר שלך. יום שלישי אני עושה פופסה לעשות. זה פשוט בנותיי. תשבי על הכיסא עכשיו, עד שנתחיל משהו אחר. ומה את עובדת? זה לא שייך לברנק אולי? לא, מתח. בבקשה. שתי שמסענו. שוקם זה נאור, אחד נפריד לך מה... את יודעת, אתמול שהלכתי איתה, אמרתי לו, צלם כאן עכשיו וזה, אבל... לא, זה... לא יעבור עליה. כמה ש... נעשו מהגים, זה לא ממש. אז מה שאמנו, רסק עגבניות? רסק עגבניות, בקרקום. והרבה שהוא לא מעט, תדעת. איך קוראים לדבר הזה? פלפלו תאומה. פלפלו תאומה, כן. זה אותו עושה, זה לא... תני לו להתבשל עד שלא יהיה לך מוץ ויתקלקל אחת, שתיים. הבנת? אם את עושה את זה עם בשל טוב טוב, הרסק, הוא לא יתקלקל. אבל אם את משאירה אותו טיפה חמוץ ולא מושל, את שם אותו, אני נשאר גם בלי פעם קרר, שבוע שלם. שבוע שלם, תוכלי אותו קרר. הבנת? כן. צריך לבשל אותו מספיק זמן. כן, מספיק זמן, בדיוק ככה. ואחר כך תשימי את הדג, שימי לא הרבה מים. איזה דג ואחרי שעוד מעט מבשל,
אני עושה לה קצת כמון. את מזה כמון. כן, בטח. כמון. תראה. משהו. איפה את קונת את הבלינים? זה מצפת. יש לך מישהו אחד שאצלו תמיד? כן, תמיד, תמיד. גם איך קוראים לתבלינים של המפרום? מפרום חררת. אני אראה לך. כן. כן. זה של המקום. אני עושה בטח. זה פלפל שחור. אתה לי שמה טיפה גם. קצת מרק עוף, קצת מלח. אבל פה שם פפריקה חריפה, נכון? כן, בטחנו. כן. כזה. זה קוראים לה, זה הפפריקה המרוקאית, כאילו, מתוגעת. כן, כן. חריף ומתוק, אני מאוד אוהבת. בגלל הילדים שאוכלים לך מרוצה. לא עושה להם חריף, חריף לא אף אחד לא אוכלים. הבנת? אחד כואב בבטן, אחד הפה, אחד... תביא לי מים, אני לא רוצה לאכול. מה עושינו בזה? נכון או לא? להרגיע אותם לאט לאט אחרי. לא, זה בריא גם, את יודעת כמה בריא? זה בריא. כן. אבל מה צריך לילדים? כמה זמן נותנים? רבע שעה, 20 דקות? כן. ככה בערך. הבנת, תראה מקום עוד מעט. בשביל לא לא רוצה למשהו. את לא מבשלת בסירים, אני עושה. למה? יש להבן. איפה? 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 עכשיו אני אמצא להם את הדג, אני אכין את הדג נפת ונחתוק אותו. כן. הפילה מתבשל יותר מהר, כמה קורה. האחים מוכנה מהר, נכון? זה כבר זה לא הרבה זמן. לא, לא, לא. כמה דקות. רק שיהיה מהם מים שלו. שהרוטב נהיה סמיך. לא, זה כאילו לפתוח. אם את נותנת לו לפתוח, זה אין לו טעם. הדג שלו, הדג הטעם שלו בתוך הבישול. אם את רוצה להרבה, אכלת. את הכמון בסוף. כאילו אחרי שכבר שמת הכל? זה את יכולה לשים גם אחרי ש... עוד כמה דקות שאת מורידה. רק מה, יום שישי יש לה הרבה בראש. את רוצה לגמור אותו בזה? וזה הכל. מה שאני צריכה, אני עושה הכל לבד וזה הכל. עכשיו אני אכסה שלו, אני כאן. וזה במופרו מאוד מאוד בשרי. עכשיו אני אעשה את ה... אם אני באה לך, אני יכולה לסתכל על זה. מה?
קצת לצעוק. הבן שלי הוא רואה כזה בשר, הוא נגעל, אבל מה עכשיו הוא צריך לצלם? הוא אוכל את הבפנים. הוא לא יכול להסתכל על זה. למה? סיפרנו. הוא מצלח. למה? אוטיים, למה? אוטיים. הוא לא יכול לראות. את יודעת איך הוא אוכל שניצל. הוא בודק אותו כמו משגיח כשרות. אני מתעצבנת עליו. ציון ככה. ציון, אם לא. הבן שלי, ציון ככה. אם לא, אם יש לו טיפה ריח. אם יש לו קצת שומן. אם יש לו משהו לא בסדר. זה יגיד, משהו זהו. תגמר. כן? כן, ככה. אבל לא, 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 זה לא חס וחלילה אוכל את הכל, אבל אומר לי, אמא, תראי, גם אצלי אורן למשל, לא אכפת לו, מה זה טעים הוא עושה, הוא לא מסתכל, לא, אבל זה, והצעיר, אוי ובואי, תאמיני לי, אני רואה אותם אחרים, אני רק מתעדבנת. תראה, אני הופכת אותו. כן. את יודעת שאצלנו קונים קיש מגיע. לא, אני קונה את הסחר, אני שלמה. כן, שלמה, לא בקיש. אני עושה את הכל, אני מניקה את הכל. רק תגידי מה המחד לחות. אם תאכלי את העצבנה, אין לי קשר של העצבנה. עושה לך פעם אחת את העצבנה, תבואי מכאן. אפרת, תביא לי מה חזרת. שבחירה את השריפה, יש בקופסה של החוטים, יש חוט שריפה. איך זה, זה גם חור באמצע. יש חור, זה מאי, זה צינור. זה לא רואים שינה. לא, עכשיו, מחט כזאת? תבל הצמר, תולי. לא, המחת הזה. לא, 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 זה של רחת, צמר. עכשיו מוכן. מריחים את המחום, אולי צריך לחבות לו? לא, לא, לא. רק למיך. למיך, כן. ירוק או ורוד? כן, כן, כן. לא, השני, השני, כן. קצת, כן. זה? מה? חוט טוב? לא, לא, חוט של רקמה. איפה יש לך חוט? בודק בקופסה, צהובה, הקופסה יש בה הרבה. צריך להיות הכל אותה פעם, לא? שיהיה אחיד, מורבב וכו. כן. עושים את זה ככה. יאללה צבע. רקמה. ורוד, ורוד. שיתאים למעיל. צלם אולי גם משם, שירו את המיומנות בידיים. יש אנשים שעושים ממש פה אחד. אז זה
הלוואי גם אתה תיקח מראה אחת, את רואה לסיים, שתעשה לך משהו, אני עוזר לך. היית בורח בגלל מה... אמא, את צריכה בקבוק. אני לא צריכה שום בקבוק. לא? הנה, ידיים שלי יותר מבקבוק. אני יודע אם מצלם, אני יודע אם אני מצלם. כן? אבל שלא מסתכל. אתה מצלם עכשיו את השיטי, אל תגיד לי. מה? מצלם, אם לא מסתכל עליו. לא מסתכל. לא, אני יודע על מה אני מצלם. מסתכל. הוא רוצה לראות. אני מצלם, אני מצלם. מספיק שלא, הוא באמת חייב את הדעדים. אני מצלם. אני שמתי את המצלמה, אני משאיר אותה ככה. הרב, מאיפה? תתקשר לאבא, לא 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 תתקשר לאבא, שלא התפוצץ לי, אם אני מנדה אותו הרבה. כן, זה כן. תרשם אותו ותתחיל לקרוא שאני אשפח של אבא בעד. זה הולך לתמחים. הנה, גם באוכל של... הערב. הערב אני עושה צריכה. בגילה? אני קצת מחשיב. תצא עם משהו, תאים תאים. עוד פעם חתיכה. חבל. שווה מילואי. וואי, ואת משלחות. זה חוזר על עצמו, אתה לא חייב. אולי תבין קצת את עצמו. יחכה הבית. לא, לא הסתתי, באמת שלא. אני שרגעתי במוצר זה, צור גזר. אומר לבן שלי שהכיבוש הזאת למעלה,
התולעים עושים ביצים. אה. אז אני מורידה אותם. הנה את רואה, תראה, תראה, תראה. נכון. תראה שהולך. כן, חרקים. זה עוד כלום, אותי מצאתי ממש כלה. לא, אני זורקים, יש תולעים. כן, יש את האלה של הכרוב. ממש בצבע של זה, את לא... כן, כן. למה אוכל הבן שלי רק חסלת? אבל אם אני מנקה, זה טוב טוב. אני אגיד לך שבחסלת מצאתי. כן, לא, לא. תשמעי, גם להם מותר.